תודה נחמה. היום זה ה-18 בדצמבר 2023. Heint ist der 18. Dezember 2023 und heute ich gedenk, das ist unser Treffungnummer. Ich bin nicht sicher in dem Nummer, ich meine, das ist Treffungnummer 298, פגישה מספר 298, אם אני לא טועה. Und wir der nennt sich, we are approaching die Treffung Nummer 300 und ich verstehe, als Amy hat geschrieben zu uns allen, euch Daniel hat bekommen, גם דניאל קיבל אימייל של אימי היום? כן, קיבלתי, אבל הוא פתח את ידיה, בסדר, אני טוב, והיא מסתדר. כתבה שבבוסטון יש סערות ויש לה הפסקות חשמל, והיא היום לא תוכל להיות. אז אני מקווה שכאשר נעלה לאינטרנט את הפגישות האלה, האחרונות, אם היא תרצה, היא תוכל להיכנס ולראות מה עשינו היום. והיום אנחנו ממשיכים לקרוא את התרגום של יהואש של התנ"ך ליידיש, פרשת נוח. Kennen wir erstens lernen die auf Ivrit und nachdem auf Jiddisch? Ja, ich meine, als ihr seid gerecht, wir haben schon ein bisschen das getan. Das heißt, wir lernen die Übersetzung auf Jiddisch von Parashat Noach zusammen mit Mocker, with the source auf Hebräisch in Tanach. Und ich nehme an den Vorschlag von Nechaman, als früher lernen wir Aposik von Parashat Noach auf Hebräisch und dann sehen wir, wie Jehoash hat das übergesetzt. Wir haben auf dem Ekran den Text auf Jiddisch. גם auf Jiddisch, גם... יופי. Wir haben beide Sprachen. אז נחמה, בבקשה, המשפט בעברית. אוקיי. צוהר תעשה לתיבה, ואל עמה תכלנה מלמעלה, ופתח התיבה בצידה תשים תחתיים שניים. טוב, זה המון טקסט. ו30 תעשה, אוקיי. צוהר תעשה בתיבה. התרגום ליידיש אומר... אין מינוט. אוקיי. הגיבלדך. אבוס? גיבלדך. איזה אותיות? גימל יוד בית למד דלת א' כף סופית. גיבלדך? יא. אוקיי. מה עוד? Okay, sollst du machen zu der Teve? Okay. Es ist mir nicht klar, לא ברור לי, המילה גיבל דח. החלק השני של המילה דח זה גג.
אולי. אבל מה זה גיבל? הגיבל דח זאת machen zu der Teive. לתיבה, אומר אלוהים לנוח, תעשה גיבל דח. לא ברור לי. כן. בעברית המילה צוהר, יודעים מה זה? דניאל. מה זה צוהר בעברית? אני לא יודעת. דניאל? צוהר זה משהו, יודע, משהו שלילי כזה, זה סוג של... סוג של? מה שיוצא מהגוף, משהו, לא יודע מה, זה כל צוהר. אני לא מבין מה שאתה אומר. חלון, זה חלון. חלון, נכון. צוהר זה חלון, אם אני לא טועה, חלון עגול, הקיילר דיקר פנסטר, כן? אבל הגיבלדח זה לא ברור לי. כן. יש למישהו מילון לראות את המילה צוהר, איך מתרגמים לשפה אחרת? נחמה או ורה או דניאל? צדיק ה' ריש. בצוהר אין ו' בעברית יש חולם חסר, רק נקודה בין הצדיק לה'. נחמה ווורה אתם ודניאל יכולים להסתכל במילון עברית משהו? אפשר וירה. ורה, את יכולה? אפילו במילון שלך עם תרגום לרוסית? רגע, צוהר זה כמו חלון, או חלונית. חלונית, כן. חלון קטן. כן. כן. או, לא כתוב אצלך שזה עגול. או כמו חור, פתח. פתח. כן. כן. זה דבר קטן. עכשיו, המילה הזאת, גיבלדח, זה מה שכתוב, נכון? כן, כן. אני לא זוכר אף פעם את המילה הזאת. אפשר להסתכל במילונים ביידיש שלכם? אני לא חושב שיש. ניטן ויינרייכס ורטרבוך. ניטן ויינרייך. צי ספרני נרקבי. לפי פירוש רש"י זה אבן יקרה, זה כמו משהו, אבל זה המשמעות, זה לפי רש"י, הוא נותן משמעות אחרת אולי. מה הוא אומר? אבן יקרה? כן, רש"י אומר את זה, זה יפה. פירוש, זה הפירוש יפה. שלו. זאת אומרת, אבן יקרה, יש לזה קשר מכיוון שבמקום חלון, מה שרש"י כנראה אומר, שבחור הזה שוורה אומרת, יש אינקרסטיישן של אבן יקרה, שהיא מעבירה את האור מבחוץ אל מבפנים. Das ist wie so mit die like stained glass, a stained glass window. אוקיי. Aber מה זה באנגלית? כן. Stained glass window. אפשר מרק שאגל hat gemacht als seine
חלונות. כן, כן. מעניין. הפירוש של רש"י, הרי בתיבה ויש מבול, אז זה לא יכול להיות חלון רגיל, שהמים לא ייכנסו, אז זה צוהר, חלון שמעביר את האור, אבל לא את המים, כן? כדי שיהיה אור בתיבה, ולא לאו דווקא חלון שמשם יכולים להיכנס מים. זאת אומרת, הצוהר הוא סוג מיוחד של חלון שמעביר את האור, אבל לא שום דבר אחר מבחוץ. כמו בגגות של בית לפעמים, יש על הגג איזשהו... נכון, ולכן המילה גיבל דח, שלא מוכרת לי, המילה דח מזכירה לנו גג. זאת אומרת, הצוהר בתיבה הוא מלמעלה, כן? בדח, בגג. כן? אוקיי, נחמה, המשפט הבא. אבל דח זה גג, לא? דח זה גג, כן. Okay. כן, נחמה. Und auf an Ale, die breit, sollst du sie verändigen von oben. כן. אל זוהי מידה, כן? כמה, אני לא יודע, אבל זה גודל הצוהר, כן? אפן אל דיברית ברוחב הצוהר הזה הוא של אל. יש לכם במילונים שלכם כמה זה אל? זו האמה בעברית. ראינו בפעם שעברה שזה עד 46 סנטימטר. זאת אומרת חלון צוהר קטן. תקראי עוד פעם נחמה את המילים האלה. אפן אל דיברית ברוחב של אמה. כן, sollst du sie verändigen von oben. sollst du sie verändigen von oben. הצוהר, אתה תגמור לעשות אותו verändigen von oben. von oben מלמעלה. מלמעלה הכוונה מהמקום של הגג בתיבה. זה לא חלון בצד, אלא בדח, בגג. עוד משפט. Okay, und dem Eingang von der Teve sollst du machen in ihr seid. הנה, כאן אנחנו רואים שבהוראות של אלוהים לנוח, הצוהר הוא בגג, אבל האריינגנג לתיבה, הכניסה, איך נכנסים לתיבה של נוח, sollst du machen in der Seite. הכניסה תהיה בצד, לא מהגג, אלא מהצד של התיבה. יש כאן הוראות ארכיטקטוניות ברורות. זה נפרנדו Anweisungen, הוראות. Wo darf sein der Zohar von oben, auf dem Dach, und wo darf sein der Eingang, הכניסה
in der Zeit, בצד של התיבה. ורע המשפט הבא. ורע שמעת? כן. כן. מיתן אונטרשטיין. אונטרשטיין, כן. כן. צוויטן רגע, מיתן אונטרשטיין, מה? צוויטן. כן. dritten Stock. Okay. Sollst du sie machen? אוקיי. אז אלוהים ממשיך לתת הוראות איך לבנות את התיבה, וכשהוא מדבר על הריינגנג, על הכניסה לתיבה פונדרזייט, בצד, אז הוא ממשיך ואומר, מיתן untersten zweiten und dritten Stock sollst du machen. את יכולה לנסות לתרגם ורה? אז למטה. כן, untersten, למטה, כן. כן. רגע. עם שניים ושלישים שני ושלישי חדרים. רגע, הוא אומר שטוק? רגע. אחרי דריטן. שטוק. מה זה שטוק, ורה? אוי, ich weiß nicht. אוקיי. שטוק זה מקל. דניאל? שטוק זה מקל, לא? לא. אתה צודק ששטוק זה מקל, אבל שטוק זה עוד משהו. דוב סדן, השם האמיתי שלו, לפני שהוא הפך את שמו המקורי לעברית, היה דוב שטוק. כן? כמו שדניאל אומר, דוב ושטוק מקל, ומכיוון שדוב סדן... גם רצפה. סליחה? גם רצפה? לא, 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 עוד מעט נדבר על זה, על מה שאת אומרת. אבל מכיוון שדוב סדן, כאשר שמו היה המקורי דוב שטוק, ודניאל צודק ששטוק זה מקל, סדן היה, אמרתי לכם פעם, הוא היה המזכיר של עגנון. הוא היה כותב את הסיפורים שעגנון הכתיב לו. ועגנון התייחס לסדן, מזכירו, לשם של סדן דוב שטוק, מכיוון שסדן היה נמוך קומה, כן? דוב סדן לא היה איש גבוה, אלא איש נמוך, אולי 1.50 מטר, אז עגנון בהומור קרא לו דוב שטקלה, דוב מקלון, מקל קטן. אבל המילה שטוק יש לה עוד משמעות. קומה. סליחה? קומה. נכון. ביידיש המילה שטוק זה גם קומה. ולכן בתיבה, כאשר אלוהים אומר לנוח איך לבנות את הריינגנג, את הכניסה בצד, הוא אומר שצריך להוסיף לכניסה קומה שנייה ושלישית, אבל איפה?
untersten zweiten und dritten Stock. זאת אומרת, יש לתיבה כניסה מהצד, ומתחת לכניסה הזאת, כלפי מטה, יש גם קומה שנייה וקומה שלישית. ככה שהאריינגנג, הכניסה לתיבה היא אומנם מן הצד, אבל כשנכנסים אפשר לרדת עוד קומה ועוד קומה. כן? ביידיש כשרוצים להגיד אני גר בקומה השנייה, אנחנו אומרים ich wohne auf dem zweiten Stock. אבל בבניינים רגילים, הקומה השנייה היא כלפי מעלה. בתיבה, הקומה השנייה היא כלפי מטה. האריינגנג, הכניסה זו הקומה הראשונה, ואז יורדים עוד קומה ועוד קומה לקומה שנייה ושלישית. עכשיו, אני שואל אתכם, דניאל וורה ונחמה, מדוע בתיבה הקומה השנייה והשלישית היא כלפי מטה, בניגוד למה שכשבונים בניין, הקומה השנייה והשלישית היא כלפי מעלה. מי יכול? כן, בעלי דניאל. חיים. מה? שאתה קומה למעלה לבני אדם, ואחר כך בעלי חיים וזבל ודברים כאלה. יש... כן. אז דניאל אומר, התשובה שלך מעניינת מאוד. אתה אומר שכאשר בונים תיבה, כן, בניגוד לבית, כאשר לתוך התיבה נכנסים בעלי חיים, הם יורדים קומה או שתיים, במקום בני אדם שנכנסים לקומה שנייה ושלישית והם עולים. ואני חשבתי וחושב שאולי יש עוד סיבה. אני גם מדוע... חושבת. כן? מי דיבר? ורה. מה אמרת ורה? אני חושבת שיש עוד סיבה. כן. בגלל שכל מיני חיות ובעלי חיים, כל מיני נכנסים, אז זה יהיה, בקומות האלה יהיו יותר כבדים. ואם השם מתכוון שזה יהיה תחת המים, אז זה מובן שזה יהפוך. איך זה? זה יהיה הפוך. יהיה הפוך, כן. בגלל זה שאפשר יהיה ללכת או להיות עם רגליים למטה, כן? כן. צריך שבקומות תחתיות שהן יהיו יותר כבדות. מאוד מעניין מה שאת אומרת, ורה, לא חשבתי על זה. זה פיזיקה רגילה. בדיוק, בדיוק. ורה אומרת שיש סיבה שנייה, שהיא קשורה לפיזיקה, הרי כאשר החיות נכנסות, כן, הכובד של כל החיות, ברגע שהן יורדות למטה, אומרת ורה שמבחינת חוקי הפיזיקה, זה יותר קל כאשר אתה בתוך תיבה שנמצאת בתוך המים. ויש סיבה שלישית שאני חשבתי עליה, מכיוון שאנחנו בתוך תיבה ששטה על המים,
בתוך המבול, כאשר הכניסה אל התיבה נמצאת גבוה, אז יש פחות סכנה שייכנסו מים. כן? ולכן הכניסה, הריינגנג, אל התיבה, נמצא אומנם בצד של התיבה, אבל יחסית גבוה, מעל לקו המים, מעל לקו הפלוטינג של התיבה. אז מצאנו כאילו 3 סיבות, כן? מדוע הריינגנג, הכניסה אל התיבה, התבצעת אבל גבוה, בחלק הגבוה של הצד. אז יש כאן מחשבה ארכיטקטונית וחוקי פיזיקה, יש היגיון לארכיטקטורה של התיבה. נחמה, המשפט הבא. Okay. אלא אם כן מישהו רוצה להגיד משהו על הכניסה וקומה שנייה ושלישית. אז אני רוצה להגיד משהו. אנחנו קוראים בפרשת נוח, שנכתבה בתנ"ך לפני כ2000 שנה. ואנחנו רואים שהסיפור של הכנת התיבה על ידי נוח, עם ההוראות איך לבנות את התיבה, הוא לא סיפור כמו בלגנדה, כמו באגדה, אלא יש שם עקרונות הנדסיים, ארכיטקטוניים, שקשורים לפיזיקה וקשורים להיגיון, איך בונים תיבה ששטה על פני מים. יש כאן היגיון ולא רק סיפור דמיוני. זאת אומרת שמי שכתב את פרשת נוח, ומי שכתב איך בונים תיבה בזמן של מבול, וזה לא חשוב אם אנחנו מאמינים או לא מאמינים שאלה דברי אלוהים חיים איך לבנות את התיבה, לקח בחשבון על פי הידע לפני כ2000 שנה, איך בונים תיבה ששטה על פני המים. מה שאני רוצה להגיד הוא שבהוראות איך לבנות את התיבה, אנחנו שומעים ורואים שיש היגיון איך בונים דבר כזה. זה לא רק סיפור פנטסטי של הפנטזיה, אלא יש התחשבות בחוקי טבע, איך בונים תיבה. האם מישהו רוצה לשאול או להגיד משהו על זה? דניאל, מה אתה אומר? דניאל? דניאל שומע?
כן, שומע, לא שמעתי את השאלה, סליחה. אני חוזר על השאלה. כן. אני אומר שמה שכתוב בפרשת נוח, איך בונים תיבה, הסיפור הוא לא רק פנטזיה, אבל כל המידות וכל המבנה שאנחנו קוראים בפרשת נוח, הכל מתחשב בלוגיקה, בפיזיקה, בהיגיון אנושי, ואני שואל, האם דניאל יש לך מה להגיד על זה, שזה לא רק לגנדה, זה לא אבל רק פנטזיה. לפי כן. התורה, נדמה לי שאלוהים נותן את ההוראות, אז זה כאילו, מה זה אנושי? זה כמו בריאת העולם, אז לא יודע, זה לא בא מהיכולת האנושית, אלא מהשם, כאילו. זה ככה אני בתנאי, מבין, ככה רגע, אני מבין. דניאל, זה בתנאי שאתה מאמין בוודאי, בוודאי. שפרשת נוח והתנ"ך ניתנו מפי אלוהים, אבל יש חוקרים ואנשים שמאמינים שהתנ"ך נכתב על ידי בני אדם. אתה חושב, דניאל, שזה לא, אני תורה מאלוהים? מסכים, אבל איך האנשים האלה מסבירים שבתקופה של נוח הוא היה את היכולת לבנות דבר כזה לפי החוקים של פיזיקה ומה שלא, אני לא יודע, אני שואלה. אני מדבר על הטקסט עצמו. אני מבין, רגע, האם אתה אישית מאמין שהתנ"ך ניתן מן השמיים על ידי אלוהים, או שאתה מאמין שגם התנ"ך נכתב על ידי בני אדם, עם אינספירציה אלוהית? מה אתה אומר, דניאל? אני מאמין שזה בא מאלוהים, אוקיי, אבל האלה, לא, אני רק שואל, האלה שטוענים שזה לא, אז איך מסבירים את התופעה הזו של נוח שלא היה לו, לא יודע מה, איך הוא היה יכול לבנות דבר כזה שזה כל אוקיי, החוקים. שמענו את השאלה שלך ונבקש מנחמה לענות על השאלה שלך והשאלה שלי. האם אנחנו קוראים בפרשת נוח, נחמה, איך בונים את התיבה, ומקבלים בפרשת נוח, מלפני כ2000 שנה בערך, מה אנחנו מקבלים? אינספירציה אלוהית, או ידע מלפני 2000 שנה של בני אדם, איך בונים כלי שיט, איך בונים תיבה ששטה על פני המים. נחמה, מה את אומרת? Ken sein beide. יפה. Und wie ich verstehe, und die Kinder in der Talkschule, sie machen oder Bilder oder ein Projekt, Yeah. wie zu bauen, you know, wie die Kinder verstehen, in Yeah. a Teve. התיבה. Wie sie bauen und machen Bilder von der Sukkes. Von der Sukkah, ja. כן. Aber ich lehne wie Literatur, wie die Wörter, was sie meinen zu mir. Ich weiß, dass das ist von Tora und wie uns Volk versteht die Tora mit die Wörter. Was meinen die Wörter? Ja, wie ich verstehe und wir verstehen.
כן. Weil das Wort Gibeldach, ich will suchen. Oh, ich will danken Noch sehr. den Class, ich will fragen und suchen und was meint das? Ja, das ist für mir interessiert. Interessant. Aber ich bitte Interessant. euch, ihr sollt gucken, in der englischen Übersetzung von Tanach, אפשר in der Übersetzung von James, Okay. wie soll man setzt das immer auf Englisch? Okay? Okay. Als ich meine, als zwei Sprachen, Hebräisch, Ivrit und Jiddisch, seien nicht genug. Man darf euch suchen in James English Ja, es sind da Übersetzung. Wörter, was euch wir können nicht verstehen auf Jiddisch, darf man euch suchen auf Englisch, aber wir dürfen nicht vergessen, אסור לנו לשכוח, אז הניברזצונג auf Englisch היא solcher פירוש. Die Frage ist, die englische Übersetzung ist nur ein Perusch oder ist basiert, ist verbunden mit der Tradition von Übersetzen dem Tanach, mit der alten Tradition. Okay. Robert Alter, ihr kennt ihn oder? Ja, wir kennen seinen Namen in Amerika, כן. Hat, I'm trying to remember, Efter hat übergesetzt dem Teure Ja, auf Englisch. נחמה, אוי wir sagt אפשר, kennt das sein Name. Kann sein, ja. Aber ich wollte, es kann sein, es auch Sachen, alles kann sein. Aber heute wir haben noch suchen zu lieb Efscher, weil wir können uns ständig gefunden etwas. Aber in St. James, wie ist die Übersetzung auf Englisch von James? Okay. Das können wir gucken gleich. Wir wissen, dass James hat man übergesetzt. Was darf wir suchen öfter, wenn wir haben sicher. Aber James, wenn man sucht in James Übersetzung, das hat ein bisschen über jiddischen Tam oder kein jiddischen Tam nicht. Die englische Übersetzung hat gar nicht was zu tun mit Jiddisch. Aha, okay. Das hat zu tun mit der Tradition von anglosächsischer Verständnis von Tanach. ורמה, את אומרת על העניין שאנחנו מדברים עליו, האם פרשת נוח וההוראות איך בונים את התיבה, זה גם תמונה מסוימת של הידע הארכיטקטוני של בני אדם מלפני 2000 שנה. ורה. ורה שומעת? כן, יכול להיות, אבל אני פשוט חושבת שהיה משהו פשוט בבריאת העולם, זה לא היה פתאומי, זה לא היה מהפיצוץ, עדיין אין הוכחות מפיזיקה, איך פשוט באיזה צורה פתאום... נוצר העולם. כן, בגלל זה בינתיים אפשר לחשוב, פשוט העולם בנוי כל כך הגיוני, כל הקשרים וזה, זה כן. לא יכול להיות שזה פתאום סתם, זה בגלל איזשהו פיצוץ. כן, את אומרת שהביג בנג זה תיאוריה. זה תיאוריה, אבל אין הוכחות.
שזה כן. האמת כך. אוקיי, אבל השאלה שלי היא קצת אחרת. כן. רגע, ותנ"ך, מאיפה הוא הגיע? כן. אינני יודעת. אני יודעת שמה שאני חושבת שהוא עבר הרבה, היו עריכות כן. לספר הזה. אז בטח שהוסיפו גם ידע של בני אדם. יפה, אבל תשובה מאיפה זה יפה. אולי גם מהשם אוקיי. הגיע. תשובה את יפה הידע. מאוד. תשובה יפה מאוד. זה שאת אומרת שהתנ"ך שהגיע לידינו, ואנחנו יודעים שהתנ"ך שהגיע לראשונה לידינו, אומרים שזה מהמאה העשירית אחרי ישו. זאת אומרת, ורה אומרת, מה שהגיע לידינו זה אחרי עריכות, editions, שכתב היד עבר במשך הדורות. מה שוורה אומרת הוא שהטקסט של התנ"ך, גם אם זה ניתן משמיים על ידי אלוהים, מי שמאמין, זה לא הטקסט המקורי, אלא שהייתה ידם של בני אדם במשך דורות שעשו אדישן של הטקסט. והדבר הכי קרוב שיש לנו, זה מה שהיה קיים, אומרים החוקרים, במאה העשירית אחרי ישו. זהו הטקסט הכי קרוב שקיים. לפני זה אין לנו טקסט של התנ"ך, או מפני שהוא הלך לאיבוד, או מפני שאנחנו לא מכירים, ולכן אומר ורה ואומרים החוקרים, אנחנו לא יכולים לדעת מהו הטקסט המקורי של התנ"ך. אנחנו רק מקבלים נוסח שנערך על ידי בני אדם. וכאשר נחמה, אם אני זוכר, אומרת, גם וגם, התנ"ך אפשר לראות אותו גם כדברי אלוהים חיים, וגם של בני אדם, אז ורה נתנה לנו כאן את הפתרון ההיסטורי. בני אדם ערכו, they made edition של המקור, לא חשוב אם הוא אלוהי או לא, ואנו מקבלים, כן, טקסט שבתוכו יש לנו גם הידע האנושי בתחומי פיזיקה וארכיטקטורה. הידע האנושי יודעת מתי ובאיזה צורה היה אפשרי למשל לבנות. נכון. אז זה היסטורי, זה טכני, זה לא... אבל כן. אם זה לפי התנ"ך זה משהו אחר. כן. זאת אומרת שאם אנחנו מסכמים מה ששאלתי ומה שאתם עניתם כולכם, הייתי אומר, לאנושות כיום אין ולא תהיה אפשרות לדעת מהו הטקסט הראשוני המקורי של התנ"ך. מה שיש בידינו כיום ויהיה לתמיד,
זוהי עריכה אנושית, כי המקור של התנ"ך הלך לנו לאיבוד במשך ההיסטוריה. ולכן, גם אם אנחנו מאמינים שהתנ"ך זה דברי אלוהים חיים, וגם אם אנחנו מאמינים שהתנ"ך זה פרודוקט של עריכה אנושית, זה מה שיש. ומה שיש, לסיכום, משקף ידע אנושי מלפני 2000 שנה. האינספירציה האלוהית זה דבר גם כן קיים ואפשרי וגם עובדה. גם אם בני אדם עשו עריכה של הטקסט המקורי של התנ"ך, הם עשו את זה מתוך אינספירציה על אנושית. הם עשו את העריכה לא בשם בני אדם והידע האנושי, אלא לאור האינספירציה שבעולם קיים כוח אבסולוטי שאי אפשר להתווכח איתו, ושיודע אמת שאיננה משתמעת לשתי פנים. ולאור האינספירציה, ההשראה, שהאבסולוטי קיים, שאלוהים קיים, לאור האינספירציה אצל בני אדם, שיש דבר כזה כמו רצון על אנושי, רצון אלוהי, התנ"ך נכתב. מישהו רוצה להגיד על זה משהו, או שאנחנו... כן, נחמה. Ich habe verstanden ein bisschen, weil ihr alle geredet auf Hebräisch, aber wie ich verstehe, das ist eine Nussach, eine Interpretation mit Efscher Zugaben, und Efscher es echt seinen Chasroines, Efscher seinen Zugaben und Chasroines, ja? Chesroines. Und dem Toch von der Torah ist given verloren, aber die Inspiration ist von Gott via Tommy ständige absolute. Right. Okay. Also ich habe verstanden ein bisschen. Okay. מצוין. Nicht alle. No. Ich hab nicht verstanden wegen dem Wort Stock. A Stock is a floor. A Stock is a floor. כן. A Stock is euch a floor auf Jiddisch und euch a Stecken. A Stecken? Was meint das? Makel. A cane? A stick? Makel. As was ist die, es ist a Verbindung mit a Stock? A Stecken? No, okay. As far as I know, there is no connection between a stick and a floor. Und Dobsadans Familiennamen ist gewesen Stock. Hat geschrieben... נכון. Sein Namen ist gewesen Stock und hat sich untergeschrieben, euch in Sachen, was hat geschrieben, Dov Stock. Aha, okay. Dobsadan ist ein hebräischer Name, wenn ist gewesen in Israel. Okay, danke.
Ich So hab nicht gewusst, dass Stock kommt oder Stecken kommt vom Stock. Ja. oh yeah, es kommt und es sind voran Lieder auf Jiddisch, wo der Wort Stock ist ein Stick, ein Stecken. Efter a Stecken, wenn ein Mensch geht mit der Stecken, כן. als los die Stecken, der Mensch geht hecher, like gleich und hecher und geringer, als It das can be. meint, das ist wie geht like up, Right. like und yeah, this is my imagination. So Nechama, your guess is very interesting. Okay. And we have to remember what we said some weeks ago. I don't know if it is sound and it is true, but you have to remember that we said that in Yiddish, a kuf and a gimel change their places. In Yiddish, when we say steigen means like Nechama guessed, steigen means to go up and up. In Yiddish, when we say stiegen, we mean madregot. Okay? Irgei aroif oif di stiegen, I'm going up al hamadregot. Okay? Stecken steigen. I am, as I say, always not a linguist, and maybe that there is a connection between stock as a floor and stock as a stick. Okay? But I cannot elucidate this question. כן. נחמה, עוד משפט. אפשר כן לרלן עברית. יום גזות. Okay, danke. Also früher auf Hebräisch und der Posik und danach setzt mir über. Okay. כן, לא מהר. Ja. Ich will nur sagen, als ich will der Os Reish zu besser, to pronounce my Reish a little better, because I have trouble with the Resh. Now I'm saying it okay, but when I read a word, the Resh is difficult for me. Okay, and I'm wondering if there's a difference between the Hebrew Resh and the Yiddish Resh. That's, yeah. Okay. Well, there is a difference in the way different Jewish people pronounce the Reish. But the meaning is the same. So there are different dialects in Yiddish and you pronounce differently, but it doesn't matter. We understand any pronunciation of a Reish. Okay, בבקשה. Okay. ואני הנני מביא את המבול מים על הארץ, לשחט כל בשר אשר בו רוח חיים מתחת השמיים, כל אשר בארץ ידבק. לא, מתחת השמיים, עד פה. Okay. כן. Die Übersetzung auf Jiddisch. Okay. Und ich bring ein Mabel Wasser auf der Erde. Okay, עד פה. Okay.
Irot gelernt ist und ich ze. And I look. זה, ihr hat gesagt, זה is hineni, ja? זה meint hineni. כן. Ihr seid gerecht, als hineni auf Hebräisch wird übergesetzt auf Jiddisch ze. Was ist hineni auf Hebräisch? Das ist eine Contraction von hinei ani. Und ich, hinei ani. Und für hinei ani setzt über Jehoash ze. So my question is, how come that the Hebrew word hineni, hinei ani, is translated in Yiddish ze? Vera. vera? אני לא הבנתי. אז אני אסביר עוד פעם. אנחנו קוראים עכשיו את התרגום ליידיש של הפסוק שקראנו בעברית. ואני אומר שבעברית כתוב הנני, שזה הנה אני, כן. עוד בנעיך. אבל יהואש מתרגם הנני בעברית למילה זה, look, see. אז אני שואל, מדוע יהואש מתרגם הנני בתנ"ך בעברית, הנה אני, במילה ביידיש זה? לא רק בזה, פה כתוב איך זה. כן. כן? אבל כתוב איך זה, not in the sense I see, but and I take a look at me. כן. אז אני שואל, פרוס זץ נשתיבר, למה לא מתרגם יהואש, ואני, הנני, וניך, ירבין. ואני, in עברית is ich, ja? ואני, ich. Right. Aber Right. זה is die Übersetzung von הנני, ja. הנה אני. Ja. עוד בניך. ונעיך עוד בנעיך. מה יש אחרי המילה הנני בפסוק בעברית? נחמה. Was ist die Frage? Was haben wir in dem Posik auf Hebräisch nach dem Wort hineni auf Hebräisch? I don't understand the question. Es ist nur What hineni. is written I in the see. Hebrew Okay. pasuk Okay. אחרי hineni? Okay. Ich will sagen, als ואני, es ist zusammen, aber kann man nur gucken auf das Wort hineni, but besonder. Yeah. Okay. תקראי 3 מילים בעברית בפסוק. Okay. Vera, sorry, can you put the Hebrew? Okay, dank. ואני, הנני מביא את לא, 3 מילים. ואני, ונעיך זאת גות, כן? הנני, הנה אני, אות איך, מביא, אות איך ברנג, אות ברנג איך. יש לנו 3 מילים בעברית. ואני, גות זוגת, ונעיך, ודנר זוגת, ונעיך, הנני, אות איך,
maybe, bring. So what God is saying, and I, ot ich, at this moment, I bring. Ich will sagen, als Va'ani is Ani, Gott, like Gott existiert, und Hineni, ze, it like tut epis, es is an action, es is an action. Exactly. Like zu hören und zu verstehen und zu Hineni mevi, ot bring ich, ot ich bring, und ich ot ich bring. Aber für was Jehoash hat nicht hat übergesetzt mit das Wort sehr. Das ist meine Frage. This is my question. Why did he translate Hineni, Hinei ani, ot ich, anstatt ot ich hat übergesetzt ze? Weil wir können nicht sehen Gott, ja, aber No, yeah. God doesn't say, look at me. No, I know he that. Says, look what I am doing. Can watch what I am doing. So my question again is the same. Vera and Daniel, why translated Yehoash Hineni instead of saying ot ich? He translated ze. Watch what I am doing. Ot ich oder ot bin ich? Ot no, ich? ot ich. Hinei ani. Nicht ot bin ich. No. Hinei ani עושה משהו, as you said. זה. Watch what I am going to bring. Watch. אוקיי? דניאל, מדוע מתרגם יהואש? הנני בעברית, אני חושב שאפשר להגיד, הנה אני, משהו כזה. זה מה שאני אומר. הנני זה הנה אני. כן, אבל זה לא התרגום בעברית. מה השאלה? זה לא התרגום לעברית, זו המילה בעברית. הנני זה הנה אני. ולמה במקום לתרגם הנה אני, אות איך, now in a moment, I will do something, יהואש translates זה, watch. התרגום לא מדויק מבחינת אולי. אז אני טוען שהתרגום הוא מדויק, זה כל העניין. ורה, מדוע התרגום הוא מדויק? לדעתי פשוט הוא השם... מה זה הוא? רגע. הוא זה לא אומר לי כלום. השם רוצה להסביר. בגלל זה כמו תראה מה אני אעשה. נכון. ואז הוא יתחיל להסביר מה הוא מתכוון לעשות. בגלל זה. נכון. Exactly. Kenneth Zoganepis, das ist wie ein Kischofmacher, hat ein Hitler mit der Rabbit. Und die Kinder sitzen auf der Padloge und sagt, gib a Kuck, sehr, watch. Und die alle Kinder... Something out of nature. I'm doing something which never happened. Like magical or like VNS or something. Yeah. Right. So I am doing something which never was done until now. I am doing an extraordinary thing. Und he could have give a cook, no? Give a cook?
Right. Giba Ze is like Giba Cook. Okay? But he didn't translate Giba Cook because when he says Ze, Hinei Ani Ze, watch what I will do in a moment. Giba Cook is to take a look at something which exists. Yeah, but Ze yeah. means watch what will happen. Not watch which exists, but watch with what will happen and never happened until today. דניאל, האם אני עוזר לך להבין את הזה הזה? כן. אוקיי. נחמה, המשפט הבא. Sorry, wie kennen übersetzen hineni? הנה אני. No. Here I am. No, Here wie I am doing something. auf Ivrit mit die hebräische Wörter, wie soll Jehoash hat übergesetzt das Wort ze. Es ist ein anderer Weg, hineni. auf Hebräisch, okay, auf Hebräisch, hineni, hinei ani will do something. hinei ani עושה. הנני, הנה אני עושה. אות תויך בלד אפס. There is no other way to say it in Hebrew because I will tell you a sentence in Hebrew of today. If I want to say, in a moment I will tell you something, I say it in Hebrew. הנה אני מסביר לכם. In a moment, I am explaining to you. הנה אני is a kind of saying in Hebrew, I'm preparing myself to do something. Okay? Also es darf sein ein Verb, ja? Hineni und bring. הנה אני מביא מה שכתוב בפסוק. Okay. So der Verb sagt, ich tue, was ich habe zugesagt in dem früher. הנה אני עוד noch ein bisschen und ich tue etwas. Das ist wie Gott Matzil. Wir seien in a Stand, ja, ein Standpunkt oder eine Situation und Gott sagt hineni und Matzil. He saves or he comes to the rescue. Right. But in this moment, he comes to rescue. The rescue is that when the Mabul will come, all the living creatures will be in the Teiva and they will not drown. Und wenn die Talmidim sitzen in Class und der Lehrer ist nicht in Class und kommt spät und der Lehrer kommt rein, hineni, שם זה לא הנני, שם זה הנני. hineni. האקצנט הוא אחר. I'm mixing up the words. Okay. Well, so we have the American singer. He has what his name? He's a Jew, and he's saying hineni. So it's hineni? Hineni is a hine ani in the future, and if I say hineni, I am now in the present. This is a different meaning. Yes. So how do you say the word that's in the Torah? Can you say it again? I'm sorry. It depends what is the versicle, ma'u pasuk.
תקראי עוד פעם 3 המילים של הפסוק. You mean, okay. I'm confused. Okay. If you will read it in Hebrew, you will not be confused. Va'ani hineni. 3 מילים. Oh, va'ani, now I'm scared. I'm not reading the Hebrew correctly. Va'ani hineni mevi et hamabul. Hineni. Okay. hineni mevi et hamabul. You don't read it va'ani hineni mevi et hamabul. Because hineni means now in the present, but here you read correctly, va'ani hineni mevi. You have to read all the 3 words. Hineni mevi, I bring in the future. Oh, but you said it means hine ani. You said hineni means hine ani, right? This is the explanation. That's not the way we read hineni. Okay. So I'm mixing it up. I'm sorry. Yeah. This is my bad Hebrew. No, that's not your bad Hebrew, but this is the very slight difference between hineni, I am here, and hineni, I am to do something. Hineni mevi. Okay. Yeah. When you say hineni, you don't say any more words. Hineni, I am here. But when you say hineni, you have to say the 3rd word. Hineni mevi, in the future. Okay. So your Hebrew is not bad. It's only a question of intonation. And also in Hebrew, as you see, the intonation changes the meaning of the conjugation. As the Lieder, was übergebliebene von die Shoah haben geschrieben Poemes und Lemoschel in a Poeme, es ist geschrieben, wo seid ihr Gott? Wo seid Gott? Und es ist a Wort, hineni, yeah? When God answers, he answers, hineni, I am here. Okay. That's why I'm mixing up the words, because I know the word hineni, yeah? Yeah. Okay. And hineni is a word. What is the poet, the American one? I don't know, Kadia Molodowski, sie hat geschrieben a poem. American poet, American Jew, a very famous one. Jacob Blackstein? No, American who doesn't speak Yiddish or Hebrew. A male? A male? A male, yes. A male? Tell the name of a famous American Jewish poet from Toronto, from Canada. Oh, was he a singer? Was he a singer too? A poet. He's a poet. He's a very famous Jewish American poet. I see his picture. I can't remember his name. Okay. That happened with me today. He was from Montreal, right? Right. Okay. Right. Why can't I remember? Yeah. And he has a very famous song quoting from the sources, and he says, God, hineni, I am here. Okay, I'll let you know Thursday. Okay. Write it down. Okay. Leonard Cohen. Leonard Cohen, right. Okay. That's Leonard Cohen. Hallelujah? Right, hallelujah. Okay. זה השיר האחרון שלו.
נכון, נכון ורה. כן. Ich hab lieb dem Right. song lead. אני גם כן. And he is quoted in the radio in Israel almost every month in a program at 11 at night. Sometimes I will tell you about the program. Dan Halperin. No, his name is, I think, Halperin. A young person, not yet 30, which is a very learned person who speaks about the Parashat HaShavua and puts in many times songs. And he quotes a lot Leonard Cohen. And that's the way they should teach the kids now in the Jewish day schools, so that Right. they'd be more interested in the Parshat HaTorah. Right, right. Okay. נחמה, תמשיך עם המילים שקראת ונתרגם. הנני, ואני הנני מביא את המבול, כן? מים על הארץ לשחט. Okay. מבול מים על הארץ. It's very interesting for me that the Bible doesn't say ואני הנני מביא מבול, but the Bible is adding מבול מים. So the versicle doesn't stop at the word מבול, but says מבול מים, which means that there are different kinds of deluge, of מבול. Maybe מבול מים, but also maybe מבול אש. So מבול means, in English we say deluge, but is there in English also מבול אש? Or מבול deluge is only water? נחמה. I don't know, when I think of the wenn ich sag wegen das Wort auf a verb, flooding, can sein a flooding of nicht nur Wasser. Saying that. No, I'm just like, using a little bit, philosophy. I'm just philosophizing. It's like wie a Stroh. A Stroh, right. No, a Stroh. A Stroh. Okay, yeah. Like a flooding. Es kommt Sach und zusammen und es ist gefährlich. As can ich der schrock sich von Wasser in von der Basement, aber ich euch der schrock sich von der Feuer, ja? Ich wäre bestraft von der Feuer, כן. כן. Und ich mein, als weil es ist geschrieben in Tanach, nicht stam Mabul, no Mabul Maim, zusammen geht das. Also es ist voran euch another sort Mabul. Aber da haben wir הנני מביא מבול מים, ihr bringt a Mabul von Wasser, תמשיכי. Auf der Erde. On the earth. No, yeah. Auf der Erde, on the earth. הלאה, מה עוד ביידיש, בעברית? אוקיי. לשחט כל בשר. אוקיי. לשחט כל בשר.
איך תתרגמי נחמה? לשחט כל בשר. Umzubringen jedweder Leib. Leib, בשר. Translate it into English. לשחט כל בשר. To, I don't want to say to murder, but to, umzubringen. Yes, to murder. Irom gesende Wort umbringen, להרוג. Okay? To kill. Each living live, living thing, or creature. Okay. מה אתה אומר, דניאל? כן, זה די, אין מה לי להגיד. אוקיי. לשחט, המילה העברית, das Wort auf Hebräisch לשחט, von dort kommt der Wort Schchita, which is a ritual murdering of a chicken or of another living thing. Shchita means a ritual murder, but it is to kill. Jeden Leib, basar in Hebrew, means in the Bible, basar chai. כי אם אתה צריך להרוג בשר, if you have to kill, in Hebrew, basar means a living flesh. And because of that, it's translated into Yiddish, not flesh, not the word for flesh in Yiddish, but leib, which means the skin of a living creature. Ich habe eine Frage. Das Wort Scheuchet, ja? Scheuchet. Shin Vav Chet Tet? Right. Okay, but this word Shrita or Leshachet is Lamed Shin Chet Tav. Tav. אני לא בטוח, אני פתאום לרגע לא זוכר לשחוט. לשחוט כותבים, אפשר להסתכל במילון לשחוט, אם זה תת או תף. זה תת, לא תף. Aber in Torah, כתוב מתתיו. יפה. I think. אז עכשיו השאלה של נחמה היא, אם אנחנו בעברית מודרנית אומרים שחיטה בטית, ואם זה אותו מובן, that's the same meaning, like in the Torah is written שחיטה בתף. What is happening here? למה זה ככה? למה בעברית מודרנית זה בטית, ובתנ"ך זה בתף? That's a very good and interesting question. נדמה לי שבעברית המודרנית המושג של שחיטה זה כשרות, כאילו זה להרוג לפי החוקים של הכשרות. נכון. אבל בתנ"ך זה לא בטוח שזה זה. זה להרוג ולא לפי כללים של שחיטה, של כשרות, כי עוד לא היו קיימים בכלל. זהו, נכון. So Daniel is very right
that there is a slight difference between להשחית בתף, which means to kill every living creature, and with tet, which is a halachic way of killing. The meaning is slightly and not slightly, is very different. And so Daniel gave us the right answer about the question of Nechama. Nechama, you got it? Sort of. Why sort of? No, I don't know why they changed the letter from a tav to a tet. So I am telling why, because להשחית בתף is killing in any way, and with tet is only halachic killing. That's not the same thing, and we can enter into a discussion about that. But no, I think because nor got can ton leshachet. Okay. Zu bringen und ein Mensch kann ich das tun. That's right. But also, one moment, in modern Hebrew, when we say hashchata, we write it with a taf. Oh. Because we are not speaking about halachic killing. Okay? Adam mushchat, a person of the government who receives bribery for what he does as a Knesset deputat. Adam mushchat, we write it with a taf and not with a tet. It's clear what I'm saying? Yeah. Okay. My Ivrit is schrecklich, so whatever I learned today is, is good. True at all, because Hebrew is a little bit complicated, the orthography, and there is a different meaning that's not your Hebrew, but the complication of the Hebrew language and how you write different words. Okay. Aber bin ich zufrieden, als ich habe gefragt, als Frage. So, okay. Was mehr Frages, mehr werden wir lernen. אנחנו סיימנו היום. I thank you very much for our change of questions and answers, and we learned from that a lot. Hashem, I'm going to stop the recording. Okay. Okay. Yeah.